אז מי אשם כשמשהו משתבש? יש לנו תכונה לחפש תמיד מי אשם כשמשהו לא הולך לנו. אבל אם תמיד יש מישהו שהוא אשם, אז למה אנחנו תמיד מחפשים מי אשם? כשאנחנו מוצאים את האשם, אנחנו מרגישים שליטה. יש את מי להאשים, יש את מי לפרוק, ועכשיו הכל כאילו בשליטה. אלא מה? שאז אנחנו נכנסים למשחק של האשמות, שעלול להוביל אותנו למקום של מתח, של פגיעה ושל כעסים. והאמת תאמר שלא תמיד יש מישהו שהוא אשם. הרבה פעמים זה תוצאה של אינטראקציה ביניכם, או איזושהי חוסר הבנה. נניח שתכננתם לצאת בשעה 8 בערב, ובדיוק כשבאתם לצאת גיליתם שאף אחד לא הזמין בייביסיטר. האם תתחילו לריב מי אשם? סביר להניח שזה רק יהרוס לכם את היציאה המתוכננת. או אם יצאתם לדיון משפחתי ושכחתם להביא קופסה של אוכל. מה תעשו עכשיו? תתחילו לריב על זה מי שכח ולמה? או שתעצרו ותנסו למצוא פתרון. לפעמים יש אשמים, אבל בדרך כלל אם תשימו לב, זה נובע מאיזושהי חוסר הבנה בינינו. אולי לא היינו מספיק ברורים, אולי הסיטואציה נוצרה מאליה, ולכן כל אחד מאיתנו יבדוק מה הוא יכול היה לעשות אחרת. במקום להאשים את השני, אתם תגלו שתריבו הרבה פחות ותמצאו הרבה יותר פתרונות.